אלבום חדש. שבוע הבא, חצי שנה אחרי, יוצא שיר ראשון שלה מהתקליט הבריטי שכולם מדברים עליו, אבל התמונות שמגיעות אלינו עכשיו מספרות לא פחות מהצלילים. ככה נראה חלום של רוקרים, חודש וחצי בליברפול, באולפן של להקת אואזיס הקליטה בו. נינט נסעה עם להקת רוקפור לעבוד על האלבום החדש שלה, לפי התמונות נראה שיש למה לצפות. אלבום שיקרא סימפתטיק נרווס סיסטם, כולו באנגלית ומכוון לחול. המפיק שלנו מאוד מתלהב. הנה תצטיידה במפיק בינלאומי נחשב, היא מימנה בעצמה את החלום הזה בכמה עשרות אלפי דולרים. בסוף יוצא שהקמפיין להלבשה התחתונה מממן רוק אנד רול. בליברפול נינט גם קפצה להופעה ספונטנית בבר מקומי. וגם שיר אחד מדאיג יש שם, אולי זה סתם גימיק, אבל 27 שנים הספיקו לי, נינט שרה. זו רמיזה לגיל 27, גיל המוות המפורסם של הזמרים, מג'י מוריסון והנדריקס, ועד קורט קוביין ואימי ויינהאוס. רק שנינט עכשיו, תודה לאל, כבר בת 28. לסיום, איך מביאים את כל הכוכבים